ירואל, מה אתה מתכוון לקדם במושבה בקדנציה הזאת? אנחנו רואים שב10 השנים האחרונות שאין כאן בית ספר דתי באבן יהודה, בשל העובדה שאנשים רבים שולחים את הילדים שלהם לבתי ספר בתל מונד, בנתניה, ברעננה, בקדימה, אבל במקום כאן אין להם שום מענה לבעיה הזאת. זו בעיה שבאמת כואבת לכולנו, ואני החלטתי להרים את הכפפה בעזרת השם לטפל בעניין הזה. אני ובעזרת השם בגיבוי של כל הרבנים פה באבן יהודה, והמון אנשים צעירים שבאמת אכפת להם ורוצים שהילדים שלהם יישארו פה באבן יהודה, לגדל פה, יתחנכו פה באבן יהודה. לא ייתכן דבר כזה ששלושה אוטובוסים של אנשים שולחים את הילדים שלהם למקומות אחרים. פה יש פה מספיק ילדים ויש מקום להשאיר אותם פה, ושכן יהיה בית ספר דתי ברמה גבוהה, ובעזרת השם אנשים ישמחו בבית ספר הזה. טוב, חוץ מבחינת הדת, מה אתה עוד מציע לקדם? עוד בעיה שאנחנו רואים כאן בשנים האחרונות, זה כבר כולל ב-15 השנים